מה עושה הערבה שהיא לא מרגישה טוב? לוקחת חיזוקית של הדס. לאיזה בית רפואה הולך הלולב? הדסה, אין קארן. ברוכים <laughs> הבאים לפרק שלנו על אה, חג הסוכות, הלכה למעשה. אני רוצה ללמוד איתכם היום ביחד, הלומד על מנת ללמד, תלמודו נשאר בידו. אני רוצה לשבת איתכם אה, וללמוד איתכם את ההלכות, אה, איך בונים סוכה. אז אה, בואו נתחיל. לימוד הלכות החג. כל אדם ישתדל ללמוד את הלכות חג הסוכות היטב, ולכן אנחנו פה כדי לקיים את המצווה כהלכה. ולא ייכשל, כי מצוי שלומדים הרבה, כמובן ל לראש השנה אנחנו לומדים, לפני ראש השנה בדרך כלל, לפני יום כיפור, וסוכות הרבה פעמים מזניחים. אבל מאוד מאוד חשוב לדעת, לכן אנחנו פה, לימד עכשיו, כמובן ללכות סוכה. בניית סוכה על ידי איש, אישה או קטן. מותר להם, מלכתחילה זה מותר, שאישה או קטן יבנו סוכה כמובן. רק רצוי, לאשכנזים בטוח שהגבר ישים את הסכך, יסיים את הסכך, וזה ו... רצוי לכתחילה, וטוב, אבל גם מאוד חשוב להשתדל שתהיה לכל משפחה סוכה פרטית לעצמה, על דרך ביתה פרטי, כי סוכה צריך לדור בה. אז uh, כל אחד יש לו בית, אז מן הסתם שיהיה לו גם סוכה, עדיף ורצוי רצוי מאוד. Uh, מצווה על כל אדם לעסוק בעצמו בעשיית הסוכה ובהנחת הסכך, אז אם לקחתם פועלים שיבנו לכם את הסכך, אפילו אם אתה רב גדול או בן אדם גדול וחשוב ועסוק, עדיף uh, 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 שתתעסק בזה גם, אף שהוא אדם נכבד, שכן זהו כבודו שעוסק בעצמו במצווה. אין מברכים שהחיינו בעת עשיית הסוכה, אלא שבאחד שהחיינו שומרים בקידוש בליל יום טוב, פותרים את עשיית הסוכה, אז זאת אומרת, אומרים שהחיינו רק בקידוש כמובן. בימי שישי, עדיף לא לבנות את הסוכה כמובן, עדיף לגמור את זה לפני יום שישי ולא להתעסק בה, בטח שאחרי מנחה קטנה, כי, כי כמו כל ערב שבת, שאסור לעשות מלאכה מזמן זה. יש להעמיד את הסוכה תחת כיפת השמיים דווקא. על כן, אין היא נות סוכה תחת עץ או תחת מרפסת, גם אם היא גבוהה מאוד. זאת אומרת, אפילו אם יש איזושהי מרפסת ממש גבוהה מעל עץ, ממש גבוה, ואתה רואה את השמיים והכל סבבה, אי אפשר לבנות סוכה מתחתיו. כאשר המרפסת או מנוע מזגן וכדומה מכסה חלק מן הסוכה, יש אופנים שזה סוכה כשרה וזה תלוי בכמה פרטים. ולכן צריך לברר בכל מקרה לגופו אצל מורה הוראה, צריך לברר שלך אה, ותבדוק אם זה באמת כשר אה, או לא כשר לעשות מעל מזגן כל דבר זה הרבה פרטים וגדלים וכו אה, לכו לתמיד חכם המעוניין לבנות את אה, סוכתו במקום בו יכולים גידולי קרקע לצמוח לדוגמה על אדמה עליו להתקין רצפה שתכסה את האדמה שמאי ישפך מים וישקע אותה בשבת וביום טוב ביום טוב אסור לנו לשקוע את האדמה כמובן אז לכן אם נשפך מים, כל הקידוש וכו', אז זה בעייתי מאוד. אז עדיף לשים שטיח או משהו שיפריד בין האדמה, כמובן, לרצפה. לרצפה, לשולחנות וכו'. יש לוודא כמובן שהמקום ראוי לבניית הסוכה. יש בזה כמה פרטים. קודם כל, לא לפגוע בתושבים והולכי העיר. לא לפגוע בתושבים, אם אתה, אתה מפריע למישהו, אז בטח שלא, אתה לא רוצה לפגוע באף אחד, זה לא השטח הפרטי שלך. וכן יש להקפיד שלא לבנותה במקום שידוע לו שיגרום לו לא צער בישיבתו, אבל גם אם אתה תגרום צער לעצמך, זה לא טוב. לדוגמה, קרוב לפחי אשפה, או במקום שיש שם פרושים וזבובים, או אורח רע של צועב וכדומה. עם מקומות לא מערכים טוב וכו', או עם יתושים יותר מדי, לא לעשות. Ee, הסוכה חייבת להיות לפחות שלוש דפנות ועליהן מניחים את הסכך. אפשר להשאיר פתח רכב פתוח אבל מינימום שלוש דפנות. אורך ורוחב, אורך ורוחב הסוכה צריך להיות לפחות 56 על 56 סנטימטרים. גובה צריך לפחות 80 סנטימטר. Ee, דפנות הסוכה, מותר לעשות דפנות הסוכה מכל דבר. כגון אבנים, ברזלים, עצים וכיוצא בזה, את הדפנות מותר לעשות מדברים הפסולים לסכך, אך לא יעשה אותה מדבר שרחורה. אז שוב פעם, חזרנו לריח, אה, לא לעשות אה, שהדפנות של הסוכה יהיו מדברים, לא יודע, לא מריחים טוב. אה, בניית דפנות הסוכה יכולה לעשות על ידי גוי, אך הנחת הסכך צריכה להיות, להיות על ידי יהודי דווקא, ובדיעבד, אם שיחך, הגוי, את הסוכה כהלכתה, הסוכה כשרה. אם אפשר, טוב להחמיר שעיקר הסכך יונח רק על ידי איש גדול בר מצווה ולא על ידי נשים או קטנים, אחר ככה ניתן לתת לקטן להוסיף סכך. שוב פעם חזרנו לאותו נקודה, אה, אה, עדיף שגבר יעשה את זה, אבל, אה, אבל כמובן אפשר לתת להם גם להשתתף במצווה ואחרי זה להוסיף עוד סכך וכו' ולשחק. ומה קודם דפנות? דפנות או סכך? מה אתם חושבים? מה בונים קודם? את הדפנות או את הסכך? כמובן, הנה הרעיון, קודם כל בונים את הדפנות ואחר כך הניח עליהם את הסכך ובידיו, אם לא עשה כך, הסוכה כשרה. העמידה בפני רוח, צריך שהדופן תהיה ראויה לעמוד בפני רוח מצויה והיא מתנדלת ברוח אפילו לימדות שהוא אינה נחשבת מחיצה והיא צולה דפנות הסוכר זה בעייתי דוגמא לעשות מסדינים וכו', עדיף לעשות כמה שיותר קשיח ויותר חזק. אנחנו תכף נעבור על כמה הלכות בנושא הזה, אבל אסור שהסוכר תתנופף ברוח או שתזוז, וגם הדפנות אסור להן להתנופף יותר מדי. אז משקיות וסדינים וכו' זה לא כל כך תופס. יש את הקטע שעושים גם שלוש אה, אה, חבלים וכו'. אבל, אבל עדיף שיהיה משהו יציב, שהדפנות של הסוכה יהיו יציבות וחזקות. מותר להשתמש בזדינים, נמשיך מתוך בבפנים, אם עשה את הסוכה בתוך חצר שיש לה חומה מסביב ואין שם רוח מצויה. אם הסדינים קשורים היטב בעמודי הסוכה באופן שאין חשש שהקשרים יתנתקו שהרי אין בחצר רוח שמזיזה אותם, יש להכשיר את הסוכה. זאת אומרת, אם נעשית אותה בתוך סוכ... חצר פנימית של רוחות וזה מגן מארבעה צדדים, אז אה, אפשרי מסדינים. אה... איך מכשירים את הדפנות? ניתן להכשיר את הדפנות בעזרת חבלים לבוד, לבוד, או גדרות מיוחדים, ואז שהדפנות כשרות, ישים את הסדינים של הסוכה כרצונו. אה... מה זה הלבוד? קבלה בידינו הלכה למשה מסיני, שלושה טפחים כלבוד דמי, כלומר, ש... כלומר שהמרחק בין דבר לדבר, דוגמה בין חבל בין... לחבל או בין קרש לקרש הוא פחות מ-24 סנטימטר אנחנו חושבים אותו לבוד, מחובר, וכאילו אין רווח ביניהם כלל זאת אומרת אם אנחנו עושים אה, קושרים חבלים סביב הסוכה אה, במרחק שלא יגדל מ-24 סנטים Uh, בגובה, זאת אומרת ביניהם, אז אתה יכול לעשות uh, חבלים, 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 כל 24 סנטים, או פחות עדיף מן הסתם, פחות מ-24 סנטים, ואז הסוכה שלך כשרה, ואז אתה יכול לעשות עם זדילים שיתמופפו בחור, אבל אתה צריך לקשור חבלים. הקשירת חבלים, יש אפשרות למתוח בין עמודי הסוכה 4 חבלים במרחק 22 uh, סנטימטר בין חבל לחבל, וצריך שיהיו מתוחים היטב, ואחר כך יוכל לחבר את הזדילים כרצונו. קיר, קיר שצמוד לסוכר יכול לשמש כדופן, אז אם אתה יכול, אם יש לך קיר, או לא יודע, מחסן או משהו כזה, וצריך, אז יכול להשתמש בדופק, וצריך שהמרחק בין הקיר לסוכר יהיה פחות מ-24 סנטימטר, והגובה שלו לפחות 80 סנטים. אז הקיר צריך להיות לפחות 80 סרטין. סורגים, לדוגמה, המרפסת שבה סורגים הוא בין עמוד לעמוד, יש פחות מ-24 סנטימטר מסורגים, אלו נחשבים כדופן. Uh, רשת או גדר, שימו לב, זה מאוד מאוד חשוב, הדפנות האלו שיהיו חזקות ויציבות. רשת או גדר, ניתן להשיג בחנויות רשת לבנה, שעשויה מפלסטיק קשיח, והיא עומד ברוך מצויה, אם מעדכים אותה היטב, או גדרות מעוצבים שהם מיוחדים לסוכה, שיכולים לשמש כדופן, ואז יחבר את הבת של הסוכה. אז אפשר לשים את, ה... את הרשת הזאת, הרשת גדר המיוחדת אותי, ואז אשימה להזדינים, ואז יופי, יצאנו ידי חובה, והכל טוב. Ee, עכשיו בוא נגיע לסכך, קודם כל, מה מניחים את הסכך? טוב להיזהר לכתחילה לא להניח את הסכך על דבר שפסול לשיחוך כגון עמודי ברזל אך בדיעבד הסוכה קשה, mm -hmm. זאת אומרת אם הבאתם סוכות עד שעשויות מברזל או משהו כזה ש... ש... אז עדיף לא לשים את הסכך על ישר על הברזל הזה אז מה שעושים, קונים עוד מוטות עץ אמ... ושמים עליו את הסכך, לא על הברזל ישיר. זה בהחלט בהרבה הרבה יותר, מוד... הרבה יותר מודר אה, סוכה, מב... אה... עוד פעם, סוכה מברזל, בוא נקרא את זה בפנים אם יש לו סוכה, סוכה מצינורות של ברזל, טוב להחמיר, הוא על הצינורות קורות עץ, ועליהם יניח את הסכך. הזיכונים, לגבי קשירת הסכך זה מאוד מאוד בעייתי. אפשר, אפשר אה, לקשור את הסכך באזיקונים העשויים מפלסטיק ויש מחמירים לקשור בחוטי פשטן או דקל. אז עדיף לא מפלסטיק, אפשר לקשור, אם אתם רוצים לקשור את הסכך, עדיף שלא, אבל במקרה ואתם צריכים לקשור את הסכך מפני רוחות וכו', אז אה, עדיף בחוטי פשטן או דקל. הסכך אה, צריך להיות... מד... מדבר שגידולו מן הקרקע כגון ענפים, קנים, עלים, נחר של נקלש, ואיננו מחובר. צריך להקפיד על, כמובן על סכך כשר, ו... וכמובן לא לגנוב סכך מהשכנים וכו', זאת אומרת מעצים של השכנים. הכל באישור כמובן. את הסכך צריך להניח על הסוכה בצורה יציבה, שיוכל לעמוד ברוח מצויה. כמות הסכך תהיה באופן... זאת אומרת, את הסכך אנחנו צריכים שיהיה כמובן יציב וחזק ויוכל לעמוד ברוח ולא יתנופף מהר מדי. כמות הסכך שתהיה באופן שיהיה הצל בסוכה מרובה מאור השמש. כלומר, שרוב גג הסוכה יהיה מכוסה על ידי הסכך, זאת אומרת שיהיה לנו יותר צל מאשר שמש, אם נראה בצהריים. אבל נראה שיש הרבה יותר צל משמש, וזה הכמות המינימלית. אך אם היא משוכחת כהלכה, אלא שנכנס אליה אור השמש דרך הדפנות, הסורכה קשרה לכתחילה. אה, ובחב"ד, מנהג רבותינו, נסיינו להרבות בסכך, וכדי שיהיה כוכבים נראים מתוכה, לוקחים מקל ותוכבים בעובי הסכך, ליצור נקב, שיוכלו הכוכבים להיראות בדרכו. זאת אומרת, צריך אה, שהסכך לא יהיה כזה... אה, בשיטת חב"ד הוא כן מאוד מאוד עמוס, אבל כן צריך להקפיד לראות את הכוכבים ממנו, אז עושים הם עם, עם מקל, חור, שכן באמת יהיה אפשר לראות כוכב. יש להיזהר שלא להמיט את הסכך על דבר המקבל טומאה, כגון כלים או עצים שישתמשו בהם לבנייה, וכן שלא להניח את הסכך דבר אה, שמקבל טומאה, אך אם הסכך יכול לעמוד בוח מצויין ורוצה לחזקו, אז אמרנו שוב פעם, לא צריך... להניח את הסכך על דברים שמקבלים טומאה ורוצה לחזקו שלא ייפול בעת רוח חזקה, מותר לעשות זאת בדבר המקמל טומאה. דיברנו על זה שאפשר לעשות את זה מהזיכונים, אבל שוב פעם, עדיף מהלבוד, מה, מה, מהפשטן וכו'. דופנות הסרטים נמוטות, על זה כבר דיברנו. לשים לייסטים uh, בין הסוכ... עם הסוכה, אם זו סוכה עשויה מברזל, אז הדפנות uh, מברזל, אז המסגרת מברזל, אז לשים עליה לייסטים או קורות uh, זה. ואם אתם רוצים לקשור את הסכך, uh, אז יש עוד שיטה שככה עוקפת את הסמים uh, הזה עוד עץ. אז אנחנו נשים עוד עץ על הסכך, אם הסכך הוא קליל. ואז נקשור את העץ לסוכה, זאת אומרת לא נקשור את הסכך, נקשור את העץ שעומד מעל הסוכה. מקווה שהבנתם. <אז> אבל אם עשו, אלא שעם כל זאת, סוכה שהעמידו בה את הסכך על דבר המקבל טומאה כגון ברזלים, אף שהסוג שלא כדין, מותר לשבת בה כלכתחילה. זאת אומרת, אם לא יסדמן לכם... ולא יכלתם לעשות את זה מלכתחילה, ולא מצאתם לייסטים וכו', אז כן אפשר לשבת בסוכה הזאת בלכתחילה ולא מדי מדיעבד, חשוב. לראות כוכבים. לכתחילה ישחק באופן שיראו דרך הסכך את הכוכבים הגדולים שרואים גם ביום, ומדיעבד שנתן הרבה סכך עד שאפילו הגשמים לא יכולים להרעיד לתוך הסוכה. כשרה ומברך עליה. זאת אומרת, אם ילכת, אה, ב, בדיעבד שמת אפילו כל כך הרבה סכך, שאפילו גשם לא יורד שם, בטח שלא לראות כוכבים, היא יכולה בדיעבד, היא כשרה, וכן מברך עליה, לשיהיה בסוכה. אה, אם יש חבלי כביסה מעל הסכך, חבלי כביסה מעל הסכך, הסוכה כשרה, ואפילו אם יש בגדים תלויים על החבלים, זה הכל... כשר. אז זהו, זה פחות או יותר השלב של ההלכות שלנו, בואו נגמור בדבר חסידות. הרבי מלובביץ', הוא מסביר משהו מאוד מעניין, יש משהו מאוד מיוחד במצוות הסוכה. לפני שאנחנו אומרים את זה, לא לשכוח לעשות לייק, לשתף. אם יש לכם שאלות, אתם יכולים לשאול בתגובות, בעיקר ביוטיוב, שם אני רואה את זה ואני יכול לענות לכם. Uh, וזהו, ואתם יכולים גם לאחל לכולם, לעם ישראל, חג שמח. אז בואו נדבר שוב פעם, נחזור לדבר החסידות הקצר. Uh, הרבי מדבר הרבה בחשיבות של הסוכה, ויש הרבה, הרבה, uh, הרבה דברים לדבר על הסוכה, מן הסתם. אבל מה שאחד הדברים המיוחדים במצוות הסוכה, uh, זה שכל המצוות, מוגדרות בפעולה פרטית מסוימת, והן קשורות גם באיברים מסוימים. דוגמה, הנחת תפילין, אתה מניח ביד. זאת אומרת, היד עושה את ההנחת תפילין, מדליקים נרות, אז ה... הידיים שוב פעם, הניחים, עושים את המצווה. אז כל מצווה יש לה את האיבר שהיא מזככת ו... ומעלה כמובן. אבל מה שהכיף במצווה של הסוכה, שהיא מקיפה אותנו מכף רגל ועד הראש. אין לה הגדרה פרטית, אלא פשוט המצווה שלה היא תשובו כאין תדורו. היא מקיפה את כל איברי האדם על כל פעולותיו פשוט, אנחנו פשוט בתוך הסוכה, אנחנו מוקפים במצווה. הכול חם מוקף, מכף רגל על הראש, זה פשוט דבר מדהים, אורות גבוהים ביותר. ויתרה מזאת, מסיפה רבי, הואיל ואמרו חז"ל, כל אדם שאין לו בית, אינו אדם. מכאן שהפעולה של הדירה של האדם היא גם כשהוא נמצא מחוץ לה. ועל כן, בחג הסוכות, שדירתו של האדם היא הסוכה, הרי גם בלכתו ברחוב, הוא נתון להשפעתה של הסוכה. הסוכה גם מגינה עלינו גם מחוץ לזה שאנחנו בסוכה. כי זה כמו הבית שלנו, כמו המזוזה. בכלל, ותכף, בואו, איך אמרנו, שהסוכה היא סוג של בית, והיא סוג של מקיף אותנו מכל, מכל מכל כיוון. ובכלל, כל החגים של חודש תשרי, יש להם כוחות ככה להתחיל את השנה, זה הראש השנה, זה, זה לא תחילת השנה, זה הראש, זה, זה, משם הכל משפיע על כל השנה שלנו. וכותב הרבי, חודש תשרי הוא חודש כללי, והוא מעניק כוחות מיוחדים לעבודת השם במשך כל השנה. מכל מצווה של מועדי החודש, אנחנו שואבים כוחות והוראות לעבוד, לעבודותינו במשך השנה. אז מה אנחנו בעצם מקבלים ממצוות הסוכה? וכן, מצוות הסוכה מעניקה ליהודי כוח לקיים את ההוראה בכל דרכיך דהו. זה מה שאני לומדת, השם בכל דרכיך דהו. יהודי נדרש לעבוד את השם לא רק בשעת התפילה, בכל הדרכים שלו. לא רק בתפילה שאנחנו לומדים תורה, אלא גם בשעה שהוא עוסק בענייניו האישיים. בעובדים דחול, הסוכה נותנת כוח לכך שכאן, שיושבים בסוכה. מקיימים את המצווה גם שעוסקים בצרכים השיעים, כאכילה, שתייה, ואפילו שינה, אפילו שאתה יושן, ואפילו שאתה אוכל, אתה מקיים בכל דרכי חדר, זה כוח של הסוכה. הגמרא מכנה את המצוות הסוכה מצווה קלה. ממשיך הרבי, כשיהודי יוצא לעבודת השם במשך השנה, מתוך החלטת, החלטת תקיפה ונחושה, יהיה מה שיהיה. אני עבד של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. ושום דבר לא ימנע ממני למלא את רצונו, אזי קל לו לפעול שגם צרכיו הרשמיים יהיו כראוי. זאת אומרת שאנחנו מגיעים בהחלטה הזו, זהו, עכשיו, זה תחילת השנה, זה הראש של השנה, בכל דרכי חדהו, אני אוהב את השם, את... אני עבד של מלך ולחיי המלכים, ושום דבר לא ימנע למלא את רצונו. אזי, קל לו לפעול שגם צרכיו הגשמיים יהיו כראוי, והוא יעשה דירה, לא יתברך, גם בחיים הגשמיים. וכאשר אדם עושה דירה, לא יתברך בכל מעשיו בענייניו, מעניק לה הקדוש ברוך הוא מידו הרחבה בכל הנצרך לו, בבניי חיי ומזוני רוויחאי. וזאת השם שתזכו בכל הברכות מאלף עד תף של ושיהיה לנו שנה מעולה. וזה על פי ליקוטי שיחות של הרבי מילובביץ', אני הרב צבי וילור צידון, נתראה בפודקאסט הבא. בסוגות טובות.